אני בשמות רע מאוד, אבל אני בדרך כלל מזהה טוב מאוד. אתם גם יכולים לשים תמונות על העניין, כמובן איך שלא תרצו. הרעיון והחשיבות פה זה שיהיה לנו בכתב, וזה יותר נפוץ באירופה. האמת שיותר נפוץ גם כן במשפחות לא יהודיות, אבל תמונות. אני בטוח שלכולם יש ארגז מלא תמונות. אוקיי? אז גם לכל חפץ יש את ההיסטוריה שלו, ואפשר לחקור. זה נותן רמז. למשל, במדינות מסוימות השתמשו בדברים צבעיים 24 שעות, 7 ימים בשבוע. איפה? לא, איפה שאתם תרצו. יש אפשרות לעשות צי משפחה עם צבעים, יש אפשרות לעשות ספרים, יש אפשרות לעשות כל מיני דברים. אני ממליץ כמה כלים, וזה לא הכלים האלה, אני ממליץ היום כלים טכנולוגיים, טכנולוגיים, כדי לעשות, להקל את המחקר ולקדם גם כן את המחקר, כדי שהוא יישב במערכת של... אז בואו אני אתחיל מי עכשיו על זה. אין בעיה, בדרך כלל זו שאלה שמגיעה בסוף. פשוט אין בעיה, אני אומר כל אלה, אין לי שום בעיה. בסדר. אז התוכנה חינם, כמו שאמרתי, לתוכנה אין הגבלה. בלונים וטבעות לימי הולדת. כיף מאוד באמת לעבור על הדפים ולראות את כל העבודה שעשיתם. גם כן עם זיהוי פנים שלהם ואת המשפחה, קרובי משפעה שהם יודעים פעולה בין מה שיש לכם במחשב, מה שיש לכם בבית, או למתנה או למשהו, כן? מה עוד יש שם? יש המון דברים חוץ מ-MyHeritage גם כן, וצד כדי לפתוח לכם את המחשבה, גם גוגל, גם פייסבוק, גם יוטיוב. מי עוד יכול לעזור לכם בכל התהליך הזה? יש עמותות, עמותות גניאלוגיות בארץ, שניים, לא פלא. יש מוזיאונים, כמו שאמרתי, בית התפוצות, גם יד ושם, ובעוד דקה אני אדבר על מוזיאון יד ושם. מייקל